אנחנו ממשיכים במרתון הזה של משוואות אי-רציונליות, כן, אנחנו כבר בשיעור החמישי, הדוגמה החמישית. יש לנו שורש של x בריבוע ועוד 2x פלוס 8 מינוס x שווה 0. כדי להיפטר משורש אנחנו צריכים להעלות אגפים בריבוע, אבל במצב כזה שיש לנו אגף אחד עם משהו ואגף שני עם 0, רצוי להשאיר תמיד את השורש לבד באגף. בסדר? לבד באגף. אז במקרה הזה נעביר את מינוס x ימינה והוא יהיה x. למה? כי זה מקל עלינו בהעלאה בריבוע. כמובן, כמובן, אולי, רגע, הייתי צריך לומר את זה. אנחנו לא יכולים לעשות דבר כזה. זה בריבוע מינוס זה בריבוע שווה ל-0 בריבוע. זה לא נכון לעשות את זה, מי שהתכוון לעשות את זה. בסדר? זה לא תקין, זה לא נותן, זה דרך מתמטית שגויה. אם כבר מעלים אגף בריבוע, כל זה בריבוע באמת שווה לכל זה בריבוע, ל-0 בריבוע. זה כן יהיה בסדר, אבל הדרך פה תהיה קצת יותר מורכבת. אז כדי שהיא לא תהיה מורכבת, תהיה פחות מורכבת, אנחנו נדאג שיהיה לנו שורש אחד באגף. אז הנה, עכשיו אני אעלה בריבוע, וגם את האגף הזה בריבוע. פה שורש ריבועי וחזקה ריבועית, מבטלים זה את זה, נשאר רק זה. זו הייתה המטרה. שווה x בריבוע. זה נחמד, אפשר לחסר x בריבוע, נשאר לנו 2x ועוד 8 שווה 0, 2x שווה מינוס 8, אם נחלק ב-2 נקבל x שווה מינוס 4. בזה לא הסתיימה העבודה. אנחנו צריכים לזכור את הכלל, כאשר אנחנו פותרים משוואה ובמהלך הפתרון אנחנו מעלים אגפים בריבוע, אנחנו צריכים ללכת למשוואה המקורית, זו לפני שעלינו בריבוע ולבדוק אם הפתרון שלנו מקיים את המשוואה. רק נמחק פה. אם הפתרון מקיים את המשוואה. כלומר, האם הפתרון חוקי? בוא נראה. נציב מינוס 4, מינוס 4 בחזקת 2 זה 16. 2 כפול מינוס 4, ה-x הוא מינוס 4, אז זה מינוס 8. ועוד 8. שורש. מינוס x זה מינוס 4, אני מציב מינוס 4, זה פלוס 4. בוא נראה מה התוצאה של זה יוצאת. פה זה יצא פלוס 4. 16 מינוס 8 פלוס 8 זה 16, שורש של 16 זה 4, 4 ועוד 4 שווה 8 ולא 0 כמו שהיה צריך לצאת. לכן הפתרון הזה לא חוקי ולכן הוא נפסל. ובסך הכל המשוואה הזו אין פתרון. אני אנסה להסביר באופן פשוט, אני יכול להסביר באופן פשוט מה זה הכוונה, מה הכוונה כאשר מעלים בריבוע נוספים פתרונות נוספים שהם לא מתאימים למשוואה. בוא ניקח את המשוואה הפשוטה, x שווה מינוס 2. זו משוואה, x שווה מינוס 2. עכשיו נוציא תלמיד מהכיתה שלא יראה את זה, לא יראה את המשוואה. ובינתיים נעשה דברים חוקיים שמותר לנו לעשות, נכון? מותר לי להעלות את זה בריבוע ואת זה בריבוע. העליתי את זה בריבוע, עשיתי פעולה חוקית, x בריבוע שווה 4. בואו נכניס את התלמיד הזה, תכניס אותו לכיתה ונגיד לו בוא תפתור. הוא יאמר לנו הפתרון של זה זה x שווה 2, x שווה מינוס 2. כן, אנחנו פה, לא הבנתי מה זה. אבל אנחנו יודעים שהמשוואה שלנו הייתה x שווה מינוס 2. מאיפה בא 2 הזה? כתוצאה מעלה בריבוע נוסף לנו פתרון נוסף למשוואה היה פשוטה x שווה מינוס 2, גם x שווה 2. וזה לא מתאים למשוואה. כן, אם נחזור למשוואה המקורית לפני העלה בריבוע, יוצא לנו 2 שווה מינוס 2, זה לא נכון, לכן נפסול את הפתרון הזה. זה דוגמה שממחישה את זה. בסדר? זה יכול להיות גם x בריבוע, x מינוס 1 שווה מינוס 3. נפתור את זה, נקבל x שווה מינוס 2. אבל אם בא לי לעלות בריבוע, ואחר כך כשננסה לפתור, אנחנו נראה שנוספו לנו עוד פתרונות שחלקם לא מתאימים למשוואה המקורית. זה הכל, זה ההסבר על הדבר הזה. אנחנו ממשיכים לסרטון הבא. בינתיים, אני אודה לכם, תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ, עד שיגיע הסרטון הבא. ביי, להתראות.